מאות אלפי היהודים שעלו מרומניה לישראל תרמו תרומה אדירה למדינת ישראל. הנצחת ההיסטוריה והמורשת של יהדות רומניה הוא התפקיד ההיסטורי של אמיר ארגון מאוחד של יהודי רומניה. אני פונה לכל אחד ואחת מכם להיות שותפים למאמץ הזה של הנצחת ההיסטוריה והמורשת של העדה המפוארת הזאת, שהוא חלק מההצלחה הגדולה של מדינת ישראל. אנחנו מבקשים מכם לתרום כמיטב יכולתכם תרומה כדי לממן את פעולות ההנצחה הנרחבות והמגוונות שאנחנו מקיימים. רבים מראשי אמיר ואני אישית תורמים ראשונים סכומים נכבדים כדי לתת דוגמה אישית. אני מודה לכם מראש על השתתפותכם ותרומתכם.